היי יוטיוב, מה שלומכם? שמי אבי אסייג, אני נווד דיגיטלי ויזם מאינטרנט, אני מריץ קמפיינים וכו'. באתי למתחם העבודה והלמידה שבתל אפק, עשיתי מנוי באופן כללי לכל העניין הזה של אופן ספייס, ממש אוהב את הרעיון. איך שראיתי את זה באתר של רשות הטבע והגנים, דבר ראשון שיתפתי כמה שאני יכול בפייסבוק וכו'. ובית ישר עשיתי מנוי, כנראה שזה יהיה בין המשרדים שאני אסתובב בהם.